הימים הם ימים של תשובה, חשבון הנפש מול ספירת המלאי. האם הבערנו בליבנו את אש האהבה, או אולי הייתה היא על תנאי? הימים הם ימים של תשובה, מה קרה אחרי חצי מאה? האם הפשטנו מעלינו את גלימת הגאווה, או בעטנו כשהבטן התמלאה? עננה כבדה, סימנים של שאלה, מה תביא השמש העולה? ובסתר לב מסתננת משאלה, נו מתי תבוא, נו מתי תבוא, נו מתי תבוא הגאולה? הימים הם ימים של תשובה, דרכי אבות או ארץ חדשה. האם שמרנו בתוכנו את הרוח שנשבה, או ויתרנו על הירושה? עננה כבדה, סימנים של שאלה, מה תביא השמש האורה? ובסתר לב מסתננת משאלה, נו מתי תבוא, נו מתי תבוא, נו מתי תבוא הגאולה? עננה כבדה, סימנים של שאלה, מה תביא השמש העולה? ובסתר לב מסתננת משאלה, מתי תבוא, נו מתי תבוא, נו מתי תבוא.